שלום לנורמן. היי. קודם כל ברכות על הזכייה בפרס האקדמיה על, על הדרמה המקומית הכי טובה. תודה רבה. ציפית לזכות? מה, כאילו הסדרה, איך חשבת שתזכה? אני חושב שכן, כן. אם בתוך תוכי כן. אתה בעונה הזאת גם אמג'ד ייכנס כדייר בבית האח הגדול. אתה צופה בעונה, אז כאילו בהקשר, אתה צופה בעונה הזאת של האח הגדול? לפעמים כן. אז מה אתה חושב עליה? אני חושב שלפעמים יש קטעים נורא מרתקים. ויש קטעים נורא משעממים, אבל בעיקר זה די מושך לפעמים. היית רואה את עצמך נכנס לבית שלוש חודשים ככה סגור? לא אני, לא. אתה חושב שעבודה ערבית באמת תורמת לקשרים בין היהודים לערביי ישראל? את זה, תראה, אני מאוד מקווה, אבל זה צריך באמת שהקהל יחליט והצופים יחליטו מה לעשות עם זה. אתה מוצא באמג'ד משהו שמזכיר אותך? לפעמים, יש כמה... 10% לפעמים, כן. קרה לך משהו לסט שמפדח או שהיית מעדיף לשכוח? לא ממש, לא. תודה רבה. תודה.